איזה טעים יצא לי. שלום חברים וחברות, היום אנחנו מכינים סופלי שוקולד. אז בעצם לקחנו פה קערה, שמנו שם 2 חבילות שוקולד מעניין, 200 גרם בעצם, אנחנו עושים לשם חמאה, 100 גרם, נשים את זה חצי דקה במיקרוגל, עד תכף חוזרת עליכם. קערה, נערבב, ואז בעצם נחזיר את זה כפול 3 למיקרוגל. נערבב. נחזיר את זה לעוד 10 שניות במיקרוגל כפול 3. עכשיו אני מוציאה בעצם את הצלחת. אני מערבבת עד שאין גושים, ותראו אין גושים. אז בצלחת נפרדת אני שמה את הביצים. מוסיפים חלמונים ו2 ביצים שלמות. 3 כפות סוכר מלאות. 1, 2, 3. ונוסיף גם קמח לבן. מוסיפים 2 כפות גדושות. 1, 2. ומערבבים. לוקחים נייר ספוג בשמן ומשמנים את התבניות. בכל אחד מהם נשים קוביית שוקולד לבן. אפשר כל סוג שוקולד, אני מעדיפה לבן, אפשר פרה. בכל אחד אני שמה שוקולד לבן 1. מכניסים ל-170 מעלות ל9 דקות. איזה טעים יצא לי. איזה לבה יש בפנים.